אמא, מה עם תיק לכיתה א'? וואי, את צודקת. בואי נבדוק. זה ממש קרוב. שלום, הגענו לדברים בגו? כן, בטח, נעים מאוד, אני ארז. ארז, באנו לראות תיקים לכיתה א'. לראות את התיקים של אינווי. טוב, אז יש לי בדיוק את מה שמתאים לך, את התיק בדיוק בשבילך, את התיקים של אינווי. לתיקים האלה יש מגוון צבעים יפהפה, תיק אורתופדי, תיק טרולי, ידיות משלפות. לתיק יש ידית טלסקופית, שהיא מתאימה גם לילדים קטנים והיא יכולה לגדול איתך. יש לנו בעצם 3 תאים, תא אחד גדול, מרכזי לספרים, מקום לבקבוק מים, גלגלים גדולים, עמידים, חזקים. הציורים, הדגמים פה הם בוגרים, הם יכולים לשרת אותנו ל3 שנים לפחות. אז מה את אומרת על התיקים שלנו? וואו, איזה יפה. אמא, אני רוצה את זה. אני חושב שבחרת תיק מצוין. תהיה לך בהצלחה בכיתה א'.